התוכנית משודרת בחסות ספורט פאנל, המכללה לתקשורת ספורט בניהולו המקצועי של נדב יעקובי. שלום לכם. מעמד המאמן בליגת העל נמצא בשפל חסר תקדים בשנים האחרונות. התערבות של בעלי הקבוצה בעניינים מקצועיים והקלות בניתן להיפרד ממאמן רק מגדילים את הפער הקיים בינינו לבין הליגות השונות באירופה. ולראיה, עד כה פותרו למעלה משבעה מאמנים בליגה, ועוד לא הסתיימה עונה הסדירה. בתוכנית היום ננסה לעשות סדר בדברים בעזרת החברים שכאן לצידי. שלום לך, צבר שפיר, כתבנו, ושלום לפרשן ערוץ הספורט, נדב יעקובי. שלום. בוקר טוב. אז בוא נדבר על מצב המאמנים בארץ. צבר, מה אתה יכול להוסיף לי על התופעה הזאת? לפני שנדבר על מצב המאמנים, בוא נראה למה מפטרים אותם. הפיטורים מגיעים משתי סיבות עיקריות. יש את הסיבה הכלכלית ויש את הסיבה המקצועית. הסיבה המקצועית זה צבירת הנקודות, רצף ההפסדים ויכולת חלשה למגרש. הסיבה הכלכלית היא משהו שכנראה גורם לבעלים לפטר, שזה אובדן של קהל, ספונסרים שלא רוצים כבר להגיע לקבוצות, היא הגעה לאירופה וירידת ליגה. תן לי להוסיף רגע משהו לגבי הסיבה המקצועית. אני קצת כאילו, אני חושבת שמפטרים פה מאמנים בקלות יתרה, מה שנקרא. למאמנים לא נותנים הרבה הזדמנויות. כלומר, מאמן מגיע לקבוצה, הוא יודע שיש לו טקו, אם הוא נושא טקו 2, זה בעצם אומר שאולי עוד הפסד או שני הפסדים, זה אומר שכבר הוא יעוף מהליגה וימצאו מישהו אחר במקומו. זה נכון, הרבה מאמנים באים במקרה לא להפסיד, העיקר לצחק על תוצאה. זה לא משנה אם זה קבוצה גדולה או קטנה, העיקר לא להפסיד, כי פיטורים זה תוצאה של הפסד לרוב, אבל אנחנו יכולים להגיד שיש גם התופעה הזאת של פיטורי המאמנים, והיא המשכה שלהם, זה המשך מקיץ 2016, שרק 2 מתוך 16 המאמנים המשיכו בתפקיד, והשנה 4 מתוך 14, אמנם יש שיפור, אבל עדיין זה מראה על מגמה בכדורגל ישראלי, שהמעמד של המאמן לא יציב, אבל זה לא רק ככה בארץ, גם בעולם. אפשר לראות את ג'וזה מוריניו, שהוא היה מאמן גדול, הביא למנצ'סטר יונייטד את גביע הליגה האירופית, היה במאזן השני הכי טוב אחרי אלכס פרגוסון, וגם הוא מצא את עצמו בבית, אז זה לא משנה מה עשית ומי אתה, אתה לא חסין. זאת אומרת שבעצם הבעיה היא בקל, מה שאתה אומר, אבל זה כבר דיון אחר. נדב, מה אתה יכול להוסיף לנו על התופעה בעצם בעולם? הוא קצת נגע בזה, אבל... לפני שאני אגיע בעולם, אני רוצה להוסיף סיבה נוספת, לדעתי לפחות. זה העניין של הבעלים. הבעלים... בשנים האחרונות הרבה יותר מעורבים במה שקורה, הם הופכים להיות סוג של כמעט מאמנים בפני עצמם, גם אם הם מתכחשים לעניין ולפחות לא מודים בזה, אבל אם זה איזה שרצקי, ואם זה אלי טבי, ואם זה הניסנובים, הם מרגישים שהם יודעים יותר טוב מהמאמן, כי המאמן היום זה לא מי שהפעם, קשטן או דוביץ' שווייצר, שאף אחד לא מעיז בכלל לפתוח מילה כלפיהם, אין למאמנים הצעירים האלה בדרך כלל אוטוריטה, ולכן הבעלים מרגישים שיכולים לעשות מה שהם רוצים, וכשזה לא עובד, הם לא יפטרו את עצמם, הם יפטרו את המאמן. חסר האומץ והדמות המקצועית הבחירה. נכון. ולגבי השאלה, לגבי מה שקורה בעולם, אז נכון שמוריניו פוטר, אתה צודק, אבל זה קרה אחרי שנתיים וחצי. זה לא קרה אחרי שבועיים או שלושה, או הסיפור של אופיר חיים שהגיע, ואחרי חודש, שזה הזוי מה שקרה בפועל תל אביב. זה דברים שאנחנו כמעט ולא קוראים. זה קורה בכל מיני מועדונים קטנים, בתחתית באיטליה או בכל מיני מקומות. ברוב המקומות המהוגנים בכדורגל האירופאי, זה לא קורה. צבר, יש לך אולי דרך לדעתך או מדברים שאתה יודע, איך אפשר לפתור את התופעה הזאת בעצם? כמו שאני אוסיף למה שנדב אמר, הבעלים הם אלו שקובעים, ובעל המאה הוא בעל הדעה, אבל השבוע דיברתי עם סגן יושב ראש איגוד המאמנים, שהוא אומר לי שהוא רוצה לחדש לנו את המאזן הזה של המאמן שמפטרים, כלומר, לגרום להם להיות פחות מפותרים, אם זה לגרום להם שהוא יהיה יותר מקצועי, לחזק את העמדה שלו, לשנות תקנונים בסעיפים ש... זאת אומרת שמעמד המאמן יהיה יותר גבוה בקבוצה. כן, שלא נראה מאמנים מפותרים כל כמה שבועות, אם בכלל לתת לו יכולת לעמוד לאורך זמן, לקבוע, וככה נראה פחות מאמנים מפותרים. זה גם מה שמוסיף לי, שמחל משנה הבאה, זה התקווה שלו. נדב, שאלה ככה לסיום. אתה חושב אולי שהפתרון פה? אולי הפתרון הוא מאמן זר, כי כרגע רוב המאמנים בליגה הם מאמנים של הארץ, נכון. וכולם בעצם סוג של משחקים משחק הכיסאות, נכון, ביניהם. אנחנו נכון. רואים את קובי רפואה מסתובב לו בין הקבוצות, את לוזון. זה בעצם מה שקורה פה. נכון. מה הפתרון? את צודקת. אני לא רואה פה פתרון, כי מאמנים זרים בדרך כלל יקרים. הרבה יותר יקרים מאשר מאמנים ישראלים. כאילו, לפי מה שקורה, זה לא שאם מאמנים זרים, כאילו, לא הייתה הצלחה, צודקת. יש לנו דוגמאות, גם מולנסטיין, יש את קרוי. אין ספק. אבל גם הם לא הצליחו הרבה זמן, כאילו, גם הם היה להם את החילופי תפקידים של השנה ומשהו במכבי. בסופו של דבר,
יש פה שני צדדים למטבע. צד אחד זה הבעלים. כל זמן שיהיו בעלים מתערבים, מה שנקרא, הזכרתי קודם את השמות, המצב לא ישתנה. מצד שני, המאמנים עצמם צריכים להיות הרבה יותר חזקים, כי מה שקורה שכל אחד חותר תחת חברו במרכאות, ומאמנים מוכנים לקבל חוזים עם פיצויים של חודש או חודשיים, שזה הזוי, והם בעצם קורטים את הענף שעליו הם יושבים. על פי דעתי הפתרון צריך להיות בסבלנות, לראות את הדרך ולא רק את המטרה, ולבדוק אולי גם את מצב המאמנים. אולי לא כולם כל כך איכותיים, ולכן הפיתורים התחופים. זה שווה בדיקה. זה גם יכול להיות. טוב, חברים, תודה שהייתם איתי, היה דיון מעניין. חבל שאי אפשר להמשיך אותו, אנחנו חייבים לסיים. תודה לצבור שפיר, הכתב שלנו, ותודה לנדב יעקבי, פרשן ערוץ הספורט. אני ליאם בסרמן גז. תודה רבה. התוכנית משודרת בחסות ספורט פאנל, המכללה לתקשורת ספורט בניהולו המקצועי של נדב יעקבי.